האם השעייתו, שעייתו מרצון של נשיא בית המשפט המחוזי בנצרת השופט יצחק כהן שחשב לעבירות מין, עשויה לפתוח תיבת פנדורה בנוגע להליך מינוי של שופטים מזמנו של השופט כהן? ומה הקשר בין עורך דין רונל פישר לפרישתו של ניצב ברונו שטיין מהמשטרה? שלום לסגן ניצב בדימוס עורך דין בועז גוטמן, לשעבר ראש מפלג חקירות ביחידה הארצית לחקירות הונאה במשטרה. שלום. בוא נתחיל מהחדשות האחרונות, הפרישה של גוטמן, הוא אומר שאין קשר. אתה רואה קשר בין התמונות שהיו בארץ לבין ההודעה היום? שברונו שטיין אתה מתכוון. כן, ברונו שטיין. אני קיבלתי מייל מחברה שלי, קטרין שמבוני, הקימה את היחידה לפרישי מחשב של צרפת, וסיפרתי לה שעוד ניצב שלישי כבר טס דרך החלון, אז היא אמרה לי, באמת היה היום רעש סיסמי בצרפת, ומהר גילינו שלואי דה פינס מתהפך בקברו. זאת אומרת, זה סרט שאנחנו לא מכירים, מקום המדינה, אצל מפכ"ל אחד, זה נראה כאילו... אתה מוצא את המפכ"ל השם שכל החברים האלה, כל אחד בשלו. אבל הוא מינה אותם, הוא בחר אותם. הם לא נבחרו על ידי משיח ולא מהשמיים ירדו. דנינו בחר אותם בפינצטה. מה זה צריך ללמד אותנו על המשטרה שלנו, שיש לנו... אתה יודע, למרות שברונו שטיין לא הוא שם בעבירה כלשהי. אבל מתי ראית במדינת ישראל ניצב בורח עם תחתונים וגופייה בבוקר, כשפתאום פרסמו תמונות שלו בבית של חשוד? אין דבר כזה. זה הגיוני אגב, כאילו אנחנו זוכרים דברים כאלה שחשובים... לא, אני לא זוכר, אני לא זוכר, ואני ראיתי את הכל, הייתי מעורב ב... עלי תהיות על, אתה יודע, אני לא יודע אם לגבי מפכ"ל המשטרה, אבל תהיות לגבי הקצינים הבכירים במשטרה, איפה, מה, כשמקבלים את הדרגות מאבדים את השכל? גם כן. קודם כל, היות ואני הייתי חבר בדין המשמעת של המשטרה, בין היתר, ישבתי בהרכבים עם בורובסקי וכאלה, אדון ברונו שטיין הוא עדיין ניצב, וברגע שהוא התרועע עם עבריין או חשוד בחקירה שנמצא תחת ציטוט ומעקב ובחקירה פעילה, הוא ביצע עבירת משמעת של פגיעה, של התנהגות שלא הולמת, במקרה הטוב, ובמקרה הרע זה יכול גם להתגלגל לפלילים. עכשיו, אנחנו צריכים לזכור, נפוליאון אמר, שכל ללא זיכרון משול למבצע ללא חיל משמר. עכשיו, אנחנו שכחנו שקצינה אחת ברחה מהמשטרה כי היא סירבה להתלונן נגדו על הטרדה מינית, היה שם משהו. עכשיו, אם מתחילה נגדו חקירה או בדיקה, יכול להיות שהיא תאזור אומץ. ואז פתאום זה הופך לתיבה לא נעימה. כן, לא, יש לנו כבר תיבת חיל, יש לנו תיבת פנדלה במקום השני. וחוץ מזה יש כאן דבר עוד יותר קשה. הרי אדון רונל פישר בטייפ שלו, בווידאו, הוא אומר שהוא צריך לשלם הרבה כסף. ואדון ברונו שטיין הוא מפקד מחוז, ויש בסמכותו להורות על סגירת תיקים ולהפוך גם מפשע לאבון ומאבון לחטא. עכשיו מח"ש, בעקבות כל התמונות האלה, הם צריכים ללכת לבדוק את כל התיקים. אבל אתה לא מחזיק ממש ממח"ש. כן, אבל זה נכון שמח"ש אני לא מחזיק מהם, אבל כי יש פסק דין רפי פלד, שבית המשפט העליון אמר שהם מטייחים בנושא של רפי פלד. אבל לפעמים אין ברירה, כי... אתה חושב שזה בסופו של דבר יגיע גם למרות שאין שום חשד ספציפי נגדו, שנניח בעקבות התמונה, בעקבות הקשרים, מח"ש תיאלץ לפשפש בהיסטוריה של השניים? ללא ספק, הרי הגרסה שלו, שרונל פישר הוא חבר שלו. רונל פישר הוא לא חבר של אף אחד, אף אחד לא חבר בחשבון הבנק שלו. רונל פישר לפני, בדיוק בשנת 95, בא לבקר אותי, יעני בתור חבר, וכתבתי דוח זיכרון דברים על הביקור, למחרת הגשתי אותו במשטרה, יממה אחרי זה הביא אותו לחקירה תחת אזהרה, כחשוד בהדחה או ניסיון הדחה או שיבוש ביחבל. אז לכן, אני בעצמי, בועז גוטמן, כן. והוא יאשר לך את זה, שהוא נחקר בעקבות הביקור שלו אצלי בבית. אז רונל פישר הוא איש עסקים שבין היתר יש לו רישיון עורך דין ובין היתר יש לו תעודת עיתונאי. כשהוא בא אליי הוא בא בשליחות עסקית של נמרודי, העבריין שהורשע בולס הניירות. עכשיו הוא מתעסק עם דברים אחרים, הוא מדבר אצל אלון חסן כל מיני דברים כאלה. איזה סיפור סבתא זה? מה זאת אומרת? הניצב הזה, מפקד מחוז, הוא חבר של רונל פישר? פישר האוזן עם הסיפורים שלו? ממתי? אתה קולט שאתה גמרת לי את הזמן עליי, למרות שזה מרתק, רציתי לדבר על שופטים. זה רב עונל, זאת אומרת, אנחנו, הנסתר פה רב על הנגלה. אבל זה כן, זה מעיד, אני חושב מחשבה, תגיד, משטרת ישראל, אתה יודע, אחד המדדים תמיד אומרים של מדינה מתוקנת, לעומת לא מדינה מתוקנת, היא שאתה לא יכול לשים לשוטר שעוצר אותך בכביש, שטר של 100 שקל, זה ההבדל בין מדינה מתוקנת ללא מתוקנת. זה עוד לא קיים אצלנו, אבל תסביר. אנחנו לא יודעים.
אתה אומר שאנחנו לא יודעים, תשמע. אנחנו לא יודעים. אבל בתחושה יש משהו מקולקל מאוד בצמרת של המשטרה. יש פה דברים, אני אמרתי שאני פשוט לא מכיר, הרי תת ניצב בוקובזה, שלא קוראים לו גוטמן ולא רבינוביץ', הוא אמר שהמשטרה, המאפיה בסיציליה זה ישיבת אור שמח לעומת משטרת ישראל. מופיע בעיתון הארץ. אני מצטט תת ניצב, אני לא הייתי בדרגת תת ניצב. אז אם הוא ככה על משטרת ישראל, מה אני, האידיוט צריך להגיד? מה צריך להגיד הבן אדם ברחוב? במדינה שבה חמישה מפכלים עפו דרך החלון שלא כדרך הטבע. אתה רואה, בסוף לא דיברנו על אולי הוא שמח כך, על השופצת יצחק כהן. תודה רבה, סגן ניצב בדימוס, עורך דין בועז גוטמן, כרגיל, מאיר עיניים. הערב, תעלה.